שלום וצהריים טובים ושבוע טוב. כן, כן, לדוקטור דורי גולד, שלום. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. נשיא המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, ולשעבר שגריר ישראל באום, וגם לשעבר מנכ"ל משרד החוץ. שלל תארים שבהחלט יכולים להסביר מדוע אנחנו רוצים שתסביר לנו על איראן, ואיך האיראנים בעצם הצליחו לגרום לכך שארצות הברית מקפלת את הכל ורוצה לעוף מהמזרח התיכון, לא רוצה להיות פה. זה יותר סיפור אמריקאי ופחות סיפור מזרח תיכוני. לא, לא, סיפור אמריקני לגמרי, הם לא רוצים foot on the ground, הם לא רוצים להיות פה. הם לא רוצים, והם גם לא כל כך מאיימים כמו שבעבר, אתה יודע, הרתעה של איזושהי אופציה צבאית ברקע, שום דבר. אמריקה עברה שינויים, ואנחנו חייבים להכיר בכך. ולא לחיות עם אשליות שבגלל צבע עיניים שלנו הם יסכנו את החיילים שלהם באור הפתקה במזרח תיכון. איזה שינויים? על מה אתה מדבר? אני מדבר על העובדה שהם היו בשתי מלחמות גדולות. אני מדבר על אפגניסטן וגם על עיראק. השאירו חיילים עשרות שנים, חטפו עבדות, כאשר אף אחד לא ברור להם למה הם עשו את זה. ההסברים לא היו טובים, ובמקרה של עיראק, הכל היה על רקע נשק ההשמדה המונית. ומסתבר שאחרי הבדיקות של האום והבדיקות של הסוכנות לאנרגיה אטומית, כבר לא היה בעיראק. אז יש פה שאלה, האם הם נכנסו לפעולה על רקע אינפורמציה לא נכונה? ככה הדיון הפנימי בארצות הברית. כן, אבל לפחות במקרה האיראני, הדוקטור גולד, להבדיל מאותו נאום ידוע באום של קולין פאוול לגבי הנשק הגרעיני לכאורה בעיראק, באיראן כל העולם יודע שהיא רצה לגרעין. אז השאלה היא פה אם ארצות הברית אומרת, אוקיי, אנחנו מסתכלים על התמונה הכוללת, במקרה הכי גרוע, ישראל תטפל בזה, מה המדיניות, מה הקו? קודם כל, מה קרה? כן, בדיוק. מה קרה, אני רוצה להגיד משהו. האיראנים היו מצוינים, לא טובים, מצוינים, כאשר בהסברים שלהם לידת קהל אמריקני, למה הם לא צריכים להיות יעד לסנקציות, ולמה ארצות הברית צריכה לשתף פעולה איתם באופן חיובי. וכנראה ההסברים שלנו לא היו כל כך משכנעים. הבנתי. אז אנחנו אשמים. לא, אני חושב שני האשמים היו א', האיראנים בעצמם, שבכל זאת פעלו בכל המזרח התיכון עם פעולות מחתרתיות כדי להוריד המשטרים באזורנו. כן. וגם פיתחו אלמנטים של נשק גרעיני. ומי עוד השם? מי עוד השם? אני חושב בדיון הציבורי בארצות הברית, אלו שאמורים להיות מומחים לאיראן ולמזרח תיכון, בנו את הגישה שלהם על יסודות עם הרבה שגיאות, שגויות. אז כל ביחד גרם לנו הרבה צרות. האם נכון היה לדעתך, דורי גולד, גם כמי ששימשת שגריר ישראל באום, ואני חושבת שבאותה תקופה גם היית מנכ״ל משרד החוץ, תקן אותי אם אני טועה, שישראל דחקה בארצות הברית לעזוב את ההסדר או את ההסכם עם איראן ולחזור לסנקציות? לדעתי זו הייתה מדיניות נכונה, כי ההסכם עם איראן היו מלא עם חורים, כגון תפיסה שאחרי
מספר שנים אלמנטים של ההסכם יפוג תוקפם. אני אמרתי אז בזמנו ב-2015 ההסכם מאיראן זה כמו קרטון של חלב. כן, אבל מצד שני, דוקטור גולד, מי כמוך יודע שישראל לא הייתה מוכנה לשבת בחדר. כלומר, היא לא הייתה מוכנה לתת את האינפוטים שלה. ואולי פה שגינו בצורה... אתה יכול להעביר את האינפוט שלך בלי לשבת בחדר. אתה יכול לשבת עם הבריטים. לשבת עם הגרמנים. אגב, גם האמריקנים לא יושבים עכשיו בחדר. אתה יכול לשבת ולא ישבת. יכלו לשבת ולא ישבו. אבל גם אם ההסכם היה מחורר, כפי שאתה אומר, ואני כמובן, אני נוטה להסכים איתך, בכל זאת, היציאה ממנו בלי אלטרנטיבה, אולי זו הטעות. יכול להיות? אני לא חושב שזאת הבעיה. הבעיה, צריכים להכיר שהאיראנים לא רוצו הסכם. אתה יודע, הסכמים בתחום נשק להשמדה המונית, הם הסכמים מחייבים. אתה חותם... וזה הסכם שעל פי המשפט הבינלאומי מחייב שני הצדדים. ההסכם מ-2015 לא היה הסכם. פעם אחרונה שבדקתי, גם ישראל לא מוכנה לשתף פעולה עם הוועדה הבינלאומית לאנרגיה אטומית. נדמה לי שהיא לא חתומה שם. אם אני לא טועה, תקן אותי אם אני טועה. נכון, אנחנו לא חלק מזה, אבל... אנחנו כן מקבלים את הדוחות, ואנחנו יושבים עם האנשים שלהם, אבל אנחנו לא חלק מההסכמים עם איראן. רק נגיד שעל פי פרסומים זרים, כמובן, יש לישראל נשק גרעיני. כמובן, לא נותנים להם לבקר במתקן הטקסטיל שיש בדימונה. כן, אבל רצינו לשאול אותך גם לגבי הסערה האחרונה והנוכחית, בעניין הזה של אותו פרסום של ברק רביד, הכתב המדיני של וואלה, והרעיון עם טראמפ, ביקורת חריפה שהוא מותח על ראש הממשלה נתניהו. איך אתה רואה את הדברים האלה במסגרת יחד? יחסים שלנו עם המעצמה הגדולה בעולם. קודם כל צריכים לנתח את המהות. כן. אני חייב להגיד, הופתעתי מנשיא טראמפ, כי אני... הופתעת? הבן אדם הוא השולף הכי מהיר במערב. מה היה להיות לא מושפע? שולף מהיר ביותר במערב. הוא עושה סרטי קאובוי בהוליווד. אוקיי, כן. הופתעת למה? כן. אני הופתעתי, כי למעשה, מה עשינו? מה ראש הממשלה שעבר נתניהו עשה שמגיע לו התייחסות כזאת? מה הוא עשה? הוא בירך את ביידן. הנבחר ביידן אחרי הבחירות. ולא בידיד. כן, ובצדק הוא בירך. כן. 12 שעות אחרי שהוכרעו הבחירות. כן, אז מה? ואפשר לחשוב? מה זה? זה פשע? כן, אבל אני... אני חושב שראש הממשלה לשעבר נתניהו עשה את הדבר הנכון. בהחלט. אני חושב שהנשיא טראמפ היה צריך להבין את זה. עכשיו, אני לא שוכח מה שהנשיא טראמפ עשה בשביל מדינת ישראל. הנושא של רמת הגולן, ההכרה בריבונות הישראלית שם, העברת השגרירות האמריקאית מתל אביב לירושלים. אלו דברים ענקיים. ואני, כל החיים שלי, אני אעריך את מה שהנשיא טראמפ עשה. אבל משום מה, הפיוזה שלו קפץ. וכאשר היה מדובר בברכות ליריב שלו, מיסטר ביידן. כן. כן, הדבר שמעניין היה בשיחות הללו, לפחות בהקלטות שהושמעו אתמול, שהנשיא טראמפ אומר שנתניהו בשום רגע לא רצה באמת הסכם עם הפלסטינים, מרח וכל פעם אמר אוקיי, ואז בעצם הוא הבין שהוא לא רוצה, ולכן הוא גם לא הסכים לסיפוח. עשה ברקס לסיפוח בשטחים. אני מניחה שעוד יהיו הרבה ריקושטים על הרעיון הזה. אנחנו עוד מעט נדבר פה עם ברק רביד שפרסם את הרעיון עם טראמפ. אני רוצה להגיד לכם רק דבר אחד. משפט אחרון, בבקשה. היה אירוע הכי חשוב בכל תהליך המדיני עם ארצות הברית שלא מדברים עליו. כן. וזה כאשר הנשיא אובמה עדיין היה בשלטון. וקרי, מזכיר המדינה, עבד יום ולילה על איזה מין טקסט
כן. שיכול להיות בסיס לתהליך המדיני. ומה שקרה בסוף, החוקים, חוקי המסע ומתן שקרי הציע, זה שאתה יכול להסכים עם הטקסט האמריקני, אבל אתה יכול להסתייג מסעיפים שמפריעים לך, בו זמנית. כן. הוא הבין שהכל לא היה בשל. הבנתי. אז מה קרה? ביבי נתניהו הסכים עם הסתייגויות. מה אמר אבו מאזן? הוא אמר, I'll get back to you, אני עוד אחזור אליך. לא, אנחנו גם רואים אותם. סרבנות הפלסטינית אנחנו גם מכירים. אז פלסטינים עשו את המון שגיאות, אבל אנחנו חייבים לשים נקודה פה. מה שיוצא מהבידויים של הנשיא טראמפ, זה שישראל, בעיקר ביבי נתניהו, לא רוצה להגיע. נכון. וזה אתה אומר לא נכון. כן. תודה רבה לך. זה לא נכון עם יאסר ערפאת, ולהציג את זה אחרת, זה סילוק של ההיסטוריה, סליחה. דוקטור דורי גולד, לשעבר שגריר ישראל באו"ם. אני אומר את זה כמי שיש לו ניסיון. כן, בהחלט, בהחלט. ברור, בגלל זה אנחנו מדברים איתך בשמחים. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור דורי גולד. תודה. היה מרתק, תודה.